013. נטוויז'ן. נטע לצער. אז אני אתחיל. אז חברים, אנחנו על GSL, אביסל סיטי, או נקרא לזה החבר'ה שמייצרים את המפה, נקראים קרוקס. אז אנחנו כאן על המפה שהם ייצרו ל-GSL, ובפינה שמאלית כזרג הכחול מקבוצת ישראל יש לנו את סקיפר, היריב שלו פרוטוס האדום, כרגע בטקו עם היריב שלו 1-1, אדון מינוס. תראה, אדון מינוס הוא שחקן שלא אוהב שדברים הולכים לא כמו שהוא תכנן. הוא בן אדם כזה גם לדעתי, אני לא מכיר אותו, אני לא רוצה לדבר יותר מדי על האופי שלו, אבל לדעתי הוא בן אדם מאוד מאוד מדויק, מתוקתק, מתכנן, מתכונן, והוא לא אוהב שדברים לא הולכים כפי שהוא תכנן. והנה אנחנו רואים משהו שונה לחלוטין על המפה הזאת. אני רוצה להגיד שלא משנה מה הייתה התוצאה כרגע, הוא היה הסתבטל אותי למפה הזאת. אתה יודע מה? אני איפשהו מסכים איתך. זה נראה כאילו אדון מינוס לא מתכנן לרגע שהוא באמת יפסיד משחק. הוא לא אומר שזה יכול לקרות לו באמת באין גיים. עובדה, הוא לא עושה סקאוטינג. הוא פותח עם פיילון בבסיס, הוא לא עושה ניין סקאוט. הוא לא אכפת לו מה היריב עושה. הוא חושב שהוא יוכל לנצח, אבל הוא לוקח בחשבון שהוא הולך להפסיד. זה סוג של פרדוקס כאן. אבל עובדה הוא עושה את זה, שים לב לזה, הוא אפילו לא עושה סקאוטינג בינתיים. מעניין. תראה, אם אתה מוציא סקאוט פה, זה הבדל של עשרות מינרלים, ללא שום ספק. זה עשרות מינרלים תוך דקה ממש. כן, ואתה יודע, הבילדים של אדון מינוס הם מתוקתקים עד המינרל האחרון. בדיוק. אז זה מכוון, זה לא שאדון מינוס עושה את זה כי הוא שוכח, כי זה פחות חשוב לו, כי הוא שחקן של בילדים איפשהו. והבילדים שלו הם הרבה פעמים מה שמקנים לו את הניצחונות שלו. כן, בהחלט. טוב, תראה, אנחנו רואים עכשיו מה הוא עושה, יש לו כאן תוכניות ככל הנראה לאקספנשן. הטק שלו יהיה כמובן הרבה יותר מהיר מאחורי זה, ואנחנו נראה איזה טק הוא בוחר, כי זה כל כך קריטי. יש לנו כאן אוברלורד אחד בלבד, נזכיר זאת שוב לצערנו, למרות שזאת מפה שונה לחלוטין, והאוברלורד השני אולי סקיפר חושב שלא מגיע בזמן, היה יוצא כבר איזשהו סטוקר בשביל לחסל אותו, זה גם כן אופציה, בייחוד שאתה הולך על גייטווי פרסט. אז במקרה הזה ספציפית סקיפר כנראה עשה את המהלך הנכון עם אוברלורד אחד בלבד. אבל שמע, יש לנו בינתיים שני זלוטים וסטוקר, ואין לנו עדיין נקסוס, למרות שהמינרלים נרמים, ואני חושב שאנחנו נראה אותו. באמת בילד מעניין כאן מאדון מינוס. עכשיו אנחנו נראה את הנקסוס, הוא אוגר 400 מינרלים, אבל זה רק לאחר שהוציא שני זילוטים והוציא סטוקר ראשון, והסטוקר השני גם בדרך. זאת אומרת שהוא הולך להפעיל הרבה מאוד לחץ על סקיפר, הולך לגרום לסקיפר להוציא הרבה מאוד לינגים. עכשיו הלינגים שלו הולכים להתקל בזילוטים האלה, והוא מבין, סקיפר מבין, לחץ מוקדם מגיע, אני צריך יחידות, ושני זילוטים ושני סטוקרים יכולים לעשות הרבה מאוד נזק לסקיפר. אנחנו רואים 8 לינגים, המלכה השנייה גם מצטרפת, ואפילו ספיין קולר אחד. כן, שמע, שם המשחק כאן זה הסטוקר לדעתי. זה מאוד מאוד קשה לעשות את זה, אבל לרוב המשחקים האלה מה שאתה רואה שהסטוקר מחסל את המלכות מאחור, ועכשיו אנחנו רואים לראות שהסטוקר נכנס עמוק מדי, הסטוקר עכשיו סופק כאן יש שירה של זרמי, סקיפר עושה עבודה טובה מאוד, ואדון מתקבלים וזה ישר נצוק לאחור. עכשיו יש לנו כאן סיראונד יפה מאוד של הזרגלינג, הזלוט הראשון נופל, הזלוט השני נופל, וסקיפר אולי יוציא הרבה מאוד זרגלינגס, אבל הוא ניקה את זה לחלוטין, טוטלי, ויש לנו עכשיו ספיין קרולר שהסתיים, והוא התקדם קדימה בשביל להגן אלו, יש לנו מלכה שלישית בדרך, ויש לנו רואוץ' וורן שהולכת להסתיים. אני חושב שאדון מינוס עכשיו יבלה את ה-5 דקות הקרובות בהגנה, כי הוא יצבן את סקיפר עוד. אני מסכים איתך לחלוטין. מה שכרגע האפטרמאת של האירוע הזה זה שיש הרבה מאוד לינגים על המפה, ואם יש לך לינגים על המפה אתה יכול להיות אקטיב איתם, ואנחנו צפויים לראות את סקיפר עושה את זה. עכשיו הוא מבין, הנה ספיט נכנס, והלינגים האלה הולכים לפחות לבקר בשלב הראשוני בבסיס של אדון מינוס.
כן, גם כן האוברלוד עכשיו נכנס למיין, אבל אין שום סיכוי בעולם שהנומינוס ישלח יחידה לטפל בו, כי הוא יודע שהוא צריך חומה בריאה וחזקה, וזה מה שיש לו עכשיו כאן. שני סנטריז, הנה מגיעים להם הלינגים, הסטוקרים והזלוטים, ושורה, או יותר נכון בטור, לא רוצים שאף אחד יעבור אותם, ועכשיו הנומינוס יצא החוצה ויגן. וסקיפר צריך לחשוב עכשיו טוב טוב מה הוא עושה, אם הוא רוצה לעשות מהלך, זה השנייה של לבחור עכשיו. אדון מינוס פה מוציא לנו וור פריזם, והוא צריך לנסות להחביא אותה מהאוברלורד הזה. אני רוצה לראות האם האוברלורד רואה מה יוצא מהרובו, נראה לי שלא, וזה זה כל כך משמעותי, סקיפר, כל כך משמעותי שלא ראית את הוור פריזם הזאת. אימורטל ראשון יוצא, אני לא יודע, לא רציתי להגיד, אני לא יודע אם זה אמור להיות אימורטל דרופ או איזשהו משהו אחר, וזה הולך להיות דרופ עם שני זילות, עם שני סטוקרים. שים לב לרלי פוינט של אדון מינוס, מקיף את הזנגה וואטשטאור, אבל הוא הולך להגיע במכתף. האם סקיפר יראה את זה? הוא צריך לראות את זה בזנגה וואטשטאור ובמינימפ. אני לא יודע אם בסופו של דבר הוא הבין מה מגיע אליו. יש לנו כרגע זרלינס בחלק התחתון של המפה, זה מרגיש כאילו הוא כן הבין לחלוטין מה מגיע אליו, וכן, הנה עכשיו הוא רואה את זה, הוא הבין לחלוטין מה מגיע אליו, והוא כאן, והוא מוכן, ו... את האמת הוא לא כזה מוכן, כי הזרלינס הולכים לו לכל הנכון, יכול להיות שהוא לא שם לב, הוורפריז עכשיו מגיע לכאן, יש לנו פה ספיין, ויש לנו כאן פה, ויש לנו כאן שתי מלכות, הוורפריז נכון להיזהר עם די חזקה בימינו, אבל לא מספיק, ועכשיו מתחיל להנחית את החבר'ה. לא המהלך הכי טוב מצד של המינוס, הוא נכנס כאן לאמצע, איפה שהדברים נמצאים, מאחורה היה לו הרבה יותר קל. מצד שני, סקיפר פספס את הוורפריז הזאת לחלוטין עם הזרגלינס, ג'ני אדומינוס גם כן קצת פספס את המהלך שלו. אני לא ברור לי מה אדון מינוס ניסה להשיג פה. אם הוורפריזם הזאת הייתה מגיעה למיין, היה פוטנציאל לעשות הרבה מאוד עזק, אבל עכשיו סקיפר לא שם לב לכל הלינקים שלו, שפשוט באים במגע עם הכוח הזה של אדון מינוס, וספייר במחצית הדרך לסקיפר. שים לב למצב הסופליי, שבאופן לא ברור לי, 58 מול 74, סקיפר לא רוצה לקחת בסיס שלישי, לא רוצה להעלות את כמות הלארבה שאפשרי פה, ועכשיו הוא יאלץ להגן, ואתה יודע מה, הוא בנחיתות כוחות מאוד משמעותית פה, נאלץ לזרוק עוד 3 ספיין קרולר, זה פשוט מטורף. כן, יש לנו כאן התקפה מאוד מאוד רצינית מצדו של אדון מינוס, הם מתוגבר ב6 בסיסים, 2 מורטלים, וסקיפר פשוט לא מוכן, יש לנו כאן 10 מיוטות בדרך, אבל יש כאן די ויותר סטוקר כדי לטפל בהם. סקיפר, בגלל אותו לחץ אגרסיבי של אדון מינוס והלינגים המוקדמים, פשוט מאוד, לא נמצא באותו שלב המשחק שאדון מינוס נמצא בו כרגע. פשוט פוספילד מדהים שם של אדון מינוס, מנע מכל הלינגים לבצע איזשהו סוג של סיראונד. אנחנו נראה את 13 המיוטליסטים יוצאים כל רגע, וזה אולי הדרך היחידה של סקיפר לחזור למשחק הזה. אנחנו כנראה נראה גם את האט שלי הזאת נופלת, ואם היא לא נופלת, זה יהיה טעות מבחינתו של אדון מינוס, הוא צריך לגרום לאימורטלים שלו לראות על האט שלי הזאת, אבל הסטוקינים נשארים בחיים. כמות המיוטות פה פשוט דואכת מרגע אחד למשנהו. ג'י ג'י.